כותב הספר דרכי מוסר, הוא מביא שהכי חשוב בבית זה לדבר דברי מוסר. הוא מביא ראיה למה. הוא אומר, כשם שבכל בית תמצא בית הכיסא, ככה צריך למצוא בכל בית גם כיסא לשבת עליו לדבר כבית הכיסא, כבית המדרש. הוא אומר, בכל בית תמצא בית הכיסא, בכל בית יש שירותים, יש כאלה הם עושים שירותים אפילו בחדר שינה. הוא אומר, חובה, למה? אדם מתפנה שם, אדם מפנה את כל הפסולת שלו, אדם אם לא היה לו בית הכיסא חס שלום היה משתגע, היה מתפוצץ, היה מגיע למצב של למות מזה, כאב מזה. אומר, כשם שיש בית הכיסא בבית, ככה צריך להיות בית הכיסא בכל בית. מה הכוונה? צריך להיות לשבת, שיהיה כיסא לשבת ללמוד בתורה. מה בעיקר מוסר? למה? הרבה כתוב על בית הכיסא בתורה. כל המעריך בית הכיסא, מעריכים ימיו, ופעם השנייה, לא יתרחק מבית הכיסא כתוב, פעם שלישית, אמרה מטרונית אחת, אמרה לו, למה אתה כזה יפה, זוהר, כולך כזה נראה, השתבח שמולד, אמר לה, כי בדרך לבית המדרש אני עובר ב-24 בתי כיסאות. אומר, אני בדרך שאני הולך לאיזה עבודה, לאיזה מקום, אני עובר 24 פעמים בבית הכיסא. ועוד גמרות ארוכות מאוד על עניין בית הכיסא, לא היה מתרחק רבי מבית הכיסא, בכל מקום שאתה הולך לבדק שיש שם בית הכיסא כתוב, מלא פעמים כתוב בגמרה בית הכיסא. מה הכוונה? בפשט זה שירותים. איפה שאתה לא הולך שיהיה לידך שירותים. לאן שאתה נוסע עדה שבדרך יש שירותים. איפה שלא תגור שיש שם שירותים. איפה שאתה לא הולך, אל תתרחק מהשירותים. כמה פעמים נכנסת לשירותים, תאריך בזמן של השירותים. כאילו בפשט, זה מה שמבינים. מה הסוד בעניין? אומר, מה הפעולה של בית הכיסא? להוציא מהאדם את הלחץ שיש בו, את הפסולת שיש בו, את המתח אדם בלי שירותים, אפילו לעשות 10 שניות שירותים קטנים. הוא יכול להתפוצץ מזה, הוא פתאום שהוא משחרר את הנוזלים האלה מהגוף, אחרי שהוא היה בשירותים 10 שניות, הוא מרגיש תחושת הקלה. חס שלום אדם שלא, יש לו עכשיו שירותים לעשות, והוא לא נכנס שירותים, הוא חס שלום הוא בכעס, הוא בעצבים, זה מכביד על הבן אדם. שירותים זה לשחרר את כל הפסולת, את כל הרעלים. אומר ככה גם שיעור מוסר. לשחרר את כל הפסולת והרעלים. לכן, לאן שאתה לא הולך, תלמד מוסר. אתה בדרך לעבודה, שמה שיעור מוסר. כמו בית הכיסא בדרך. אתה הולך איזה מקום שיש שם מוסר. אתה נכנס לשיעור תורה, תאריך שם. אל תקצר. כשאתה בא לאיזה מקום, חפלה, אתה נשאר כמה שעות. כשאתה בא לשיעור תורה, חצי שעה זה יותר מדי. לא, שב שם. תאריך בית הכיסא. זה המוסר. להאריך במקום שיש בו מוסר. מה זה בית הכיסא? כל שיעור מוסר מוציא ממך את הפסולת, את הרעלים שבך, את הכעסים, את העצבים, את המתח שבך. בשביל זה יש שיעור מוסר. להוציא את הרעל שבגוף, בנפש של האדם.